פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת ויקרא. מתחילים בסייעתא דשמיא את חומש תורת כהנים. השנה שנת תשע"ח, פרשת ויקרא מחוברת עם פרשת החודש האחרונה בארבעת הפרשיות שקוראים במהלך חודש אדר. השבת הבא לנו טובה גם שבת ראש חודש ניסן, החודש אשר בו ישועות מקיפות, חודש כידוע לכולם שהוא חודש שכולו ניסים, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישלח לכל עם ישראל ניסים פרטיים וניסים כלליים, עד שנזכה כולנו לנס הגדול של הגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. אנחנו בעזרת השם רוצים היום לעמוד על קורבן עולה, זה הנושא שנרחיב בו היום בסייעתא דשמיא. נתחיל איתו היום, ובעזרת השם, ברצות השם יתברך, בשבוע הבא, השבת הגדול, נדבר, נמשיך באותו עניין ונחבר אותו לליל הסדר. אז קודם כל בואו נתחיל קצת לעסוק בענייני חומש תורת כהנים. ישנה גמרא במסכת מנחות בדף קוף יוד, גמרא ידועה ומוכרת, הגמרא מדברת שם על פסוק שמופיע בסוף פרק זין, פרשת שבוע הבא, פרשת צו. נקרא את הפסוק בפנים, ועל זה הגמרא מדברת. פרק זין, פסוק למד זין. זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת ולאשם, ולמילואים ולזבח השלמים. הגמרא שם במסכת מנחות בדף קוף יוד, מביאה הגמרא שלוש דעות. אמר ריש לקיש, מי דכתיב זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת ולאשם, כל העוסק בתורה כאילו הקריב עולה, מנחה, חטאת ואשם. ממשיכה הגמרא, אמר רבה, היי לעולה, למנחה, עולה ומנחה מבאי אלה. אלא אמר רבה, כל העוסק בתורה אינו צריך לא עולה ולא חטאת ולא מנחה ולא אשם. מי שלומד תורה לא צריך לא את זה ולא את זה. רבי יצחק אמר, כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת, כל העוסק בתורת אשם כאילו הקריב אשם. דבר ראשון, עומד המהרש"א ושואל, למה רבי יצחק הביא רק שני דוגמאות, חטאת ואשם? למה הוא לא מביא את הפסוק, כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה, כל העוסק בתורת שלמים כאילו הקריב שלמים? למה הוא תפס רק את החטאת ואת האשם? אומר המהרש"א שם במסכת מנחות, אומר המהרש"א, שוודאי שעולה ודאי עוזר כל העוסק בתורת עולה. למה? כי עולה באה נדבה. בדבר של נדבה, כל העוסק בתורת עולה ודאי שמביא, אם אתה עוסק בתורה כאילו הביא עולה. החידוש הוא בקורבן שהוא חובה. יש לך קורבן להביא קורבן חטאת, יש לך חובה להביא קורבן אשם, ואף על פי שיש לך חובה להביא את הקורבן, אתה עוסק בתורה, ועל ידי זה שאתה עוסק בתורה כאילו הקריב עולה, כאילו הקריב חטאת, כאילו הקריב אשם, זה רבוצה, זה החידוש, כך אומר המהרש"א שם במקום. כדי לבאר את הדברים, כבר עמדנו על זה בשנים עברו, אבל אני רוצה פשוט להגיע לנקודה אחת שקשורה לקורבן העולה, לכן אני מקדים את ההקדמה הזו. זה ודאי שאם אדם עוסק בתורת חטאת, כאילו הקריב חטאת. אדם עוסק בתורת עולה, כאילו הקריב עולה. למה? יש מושג של נשמה פרים שפתנו, אדם עוסק בדבר מסוים, עצם העיסוק שלו בדבר הזה מקנה לו את הזכויות כאילו עשה אותה בפועל. היום בהיעדר בית מקדש, אתה לוקח את סדר קודשים, לומד את העניינים שקשורים לחטוס, לומד את העניינים שקשורים לאוילו, מעלה עליו הכתוב כאילו. אומר השל"א הקדוש, מה שכתוב כל העוסק בתורת חטאת, לא הפשט הוא שאדם קורא את זה בקורבנות. יש בני אדם שברוך השם כל בוקר אחרי עקדת יצחק יש את סדר הקורבנות. יש אנשים שאין להם את זה בכלל בסידור, הם קונים את זה בלי הדפים האלה, אבל מופיע הקורבנות, יש סדר קורבנות, והסדר הוא שאחרי העקידה
יש סדר הקורבנות, ואחרי כל קורבן כתוב שם, יהי רצון כאילו הקרבתי עולה, יהי רצון כאילו הקרבתי חטאת. אומר השל"ה הקדוש, זה שכתוב, כל העוסק בתורת חטאת, כאילו הקריב חטאת, זה רק מי שעוסק בזה. עוסק, אומר השל"ה הקדוש, זה אדם שזה העסק שלו. האדם שיש לו עסק, הוא מומחה לעניין, נכון? כנס לחנות חומרי בניין. תגיד לו, אתה צריך שלוש אינש. הוא יגיד, מה זה מה שלוש אינש? הוא יודע מיד מה, מי נגד מה. תגיד לו, אתה צריך צינור ככה צול. הוא יודע על מה מדבר, הוא יודע על מה אתה מדבר. למה? מיד נמצא הבורג למעלה, הכל מסודר. למה? כי זה העסק שלו. אומר השל"ה הקדוש, מה שכתוב, כל העוסק בתורת חטאת, צריך להיות שהקורבנות יהיו העסק שלך. שמישהו שואל אותך, תגיד, זריקת אדם באשם, איך זריקת אדם? זה על איזה קרן? דרומית מערבית או... אומר, איפה שזורקים? באזור שמה. אני יודע איפה שזורקים, התעצתי שלא זורקים את זה בחוץ. איפה? הוא אומר, באזור, בוא נפתח. אומר, טמבור לא פותח שום דבר. אתה אומר לאום, הוא מיד יודע איפה האום. אומר השל"ה הקדוש, מה שהגמרא, מה שרב יצחק אמר, כל העוסק בתורת חטאת, אתה צריך להיות שזה העסק שלך, שמישהו שואל אותך שאלה, אתה מיד יודע לענות כל דבר, איפה נמצא, מה נמצא. ממילא, זה לא סתם שאדם אומר את הדברים. ראיתי פעם ציטוט, לא מצאתי אותו השבוע, שכותב היערות דבש, שאדם שאומר את הדברים בלי שהוא מתעסק בזה, זה כמו צפצוף הזרזיר. כך כותב, הוא אומר, הוא לא נמצא בפרשה בכלל. לכן הוא אומר, כל מה שכתוב, כל העוסק כאילו הקריב, זה אדם שעוסק בזה. אתה שואל אותו, נמצא, לומד את תורת בריס, כמו שבבריקס לומדים קודשים, ולומד את זה בעיון, זה נקרא כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת, כל העוסק בתורת אשם כאילו הקריב אשם. בא רובה, והוא אומר לו, אתה לא צריך לעסוק לא בתורת חטאת, לא בתורת אשם, לא בתורת עולה. אומר רובה, כל העוסק בתורה אינו צריך לא עולה, לא חטאת, ולא מנחה ולא אשם. אומר, אתה לומד הלכות שופר? אתה לומד הלכות ארבע מינים? בזה קיימת חובת הבאת קורבן חטאת. לא, בכלל לא קשור לקורבן חטאת. עסקת בתורה באיזשהו עניין, כאילו הבאת עולה, ומנחה, וחטאת, ושלמים, עצם העסק בתורה, בלי שאתה נוגע בכלל בנושא שקשור לקורבנות. והדבר הזה הוא פלא. למה? בשלמה שאתה עוסק בתורת הקורבנות, אתה יכול עוד להבין, הוא נשלמה פרים שפתנו, אדם עוסק בתורת הקורבנות, אז הוא נכנס לתוך הפרשה הזאת, הוא מרגיש מה נעשה בקורבנות, איך הרמב"ן כותב שבשעה שאדם מקריב את הקורבן, אומר הרמב"ן, שאדם צריך לראות שבשעה שזורקים את הדם, היו צריכים לזרוק את הדם שלו, ומקריבים את האיברים, היה צריך לחשוב שכך מקריבים, כשאדם מתחיל ללמוד את הפרשה הזאת, אז הוא אומר, הנה וניתח אותו לנתחיו, הנה היו צריכים לחתוך אותי לחתיכות ולהקריב אותי על המזבח, אז הוא נכנס לתוך הפרשה, אפשר להבין מה העוסק בתורת חטאת, כאילו הקריב חטאת. אבל מה יש לך כשבן אדם לומד שופר? לומד עכשיו דיני שופר, לומד עירובין עכשיו. איך עירובין מכפר על תורת חטאת? עשית עבירה, הדלקת חשמל בשבת בשוגג, עברת חטאת, אומר לך רובה, אל תתעסק לו, אל תביא חטאת. תלמד, מה אתה לומד עכשיו? שויפור. תלמד שויפור בעיון, תלמד מה זה תקוע ומה זה שבורים, כמה טרומטין. תלמד את זה, מה זה קשור? זה התורה. התורה יש לה כוח לכפר עוונות בדיוק כמו קורבן חטאת. מה יש בזה? מה הסוד הטמון כאן? האמת היא, שבבעל הטורים, בפרשה שבוע הבא, כותב בעל הטורים על הפסוק שמתחיל, וידבר השם אל משה לאמור, צו את בני ישראל, אומר שם הבעל הטורים, וידבר השם אל משה לאמור, צו את, כותב בעל הטורים, משה לאמור צו את, ראשי תיבות תורה, ציווה אותם שיעסקו בתורה, כותב שם בעל הטורים וזה לשונו. זאת תורת העולה היא העולה, לומר כל העוסק בתורת העולה כאילו הקריב עולה. הקורבנות נקראו אישה והתורה נקראת אש, שנאמר פסוק בנביא, הלא כל דבריי כאש נאום השם, ונאמר בתורה מימינו אש דת למו. דת למו, אומר בעל הטורים, אותיות תלמוד. הקורבנות נקראו לחם, שנאמר את קורבני לחמי לישי, והתורה נקראת לחם, שנאמר לכו לחמו בלחמי. כשם שאי אפשר לעולם בלא לחם, ככה אי אפשר לעולם בלא תורה. עד כאן דברי בעל הטורים,
תחילת פרשת צו. למדנו מכאן שהתורה נקראת אש, וממילא הקורבנות נקראים אש. זה מה שאומר בעל הטורים. הקורבן נקרא בשם אישה. הוא נקרא אישה בגלל שמעלים אותו באש. אומרים רבותינו, דע לך שהתורה יש לה תכונה של אש. כמו שאש שורפת, כמו שאתה שם קורבן על האש הוא נשרף, ככה התורה מחלה את המידות הרעות שיש לאדם. אם אדם יש לו מידות רעות, האש של התורה גורמת לעמידות הרעות האלה להישרף. עד כדי כך שיש את זה השלכה הלכתית. רב מוישה פיינשטיין, באגרוס מוישה, בהלכות אבן העזר, ואותו דבר בא לקהילות יעקב, הם נשאלו שאלה, אם מותר להינשא לאדם שההורים שלו לא שמרו על דיני טהרה. והגמרא אומרת שמי שלא שומר על הלכות טהרה, הבנים שלו יוצאים עם מידות מגונות, כך אומרת הגמרא. אז הוא נשאל, האם מותר להינשא לאדם כזה? אז אמר הגאון רב מוישה פיינשטיין, זצ"ל, שברגע שהאדם עוסק בתורה, התורה שורפת את כל המידות שלו. ולכן גם אם היו לו מידות מושחתות, כיוון שהוא בן הנידה, על ידי זה שהוא עוסק בתורה, התורה מזככת את גופו ומטהרת אותו. עד כאן דברי הגאון רב מוישה פיינשטיין, ואותו דבר מביא בעל הקהילות יעקב. לא רק התורה שורפת, גם התורה מחלישה את הגוף של האדם. חז"ל אומרים שברגע שאדם מקבל על עצמו עול תורה, הגוף שלו נחלש. ובאותו רגע שהגוף שלו נחלש, אז הגשמיות שלו נחלשת. אז זה אותו רעיון כמו שמופיע בקורבן. מה הקורבן? מחלה את הגוף של הבהמה. ככה התורה מחלה את הגוף של האדם. מאיפה אנחנו יודעים? אז בואו נביא שתי דוגמאות כדי לסבר את האוזן. הדוגמה הראשונה מופיעה בגמרא במסכת בבא מציע. הגמרא מספרת שרבי יוחנן ישב ליד הירדן וראה את ריש לקיש קופץ מגדה אחת לגדה השנייה של הירדן. הוא ראה שיש לו עוצמות לקפוץ מגדה אחת לגדה השנייה של הירדן, זה אדם עם עוצמות. אמר לו רבי יוחנן, חילך לאורייתא, אתה עם כאלה עוצמות, אתה צריך להשקיע את זה בתורה. אמר לו ריש לקיש, ויופייך לנשים, היופי שלך מתאים לאישה. אמר לו רבי יוחנן, זה תחום ההתעניינות שלך, אתה מתעניין ביופי, אם אתה חוזר בתשובה, אני נותן לך את אחותי, יותר יפה ממני. חז"ל מפליגים בשבחו של היופי של רבי יוחנן, חז"ל אומרים שהיה משופרא דירושלים, היה מהיופי של ירושלים, הוא אומר, אם אתה רוצה יפה, זה מה שמעניין אותך, יש לי אחות יותר יפה ממני, אם אתה חוזר בתשובה, אני נותן לך את אחותי. אמר קביל נעליי. דבר ראשון, הגמרא הזאת הרי מקבלת צמרמורת. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, מישהו היה מציע את אחותו לאיזה עבריין שקופץ מגדה אחת לגדה השנייה של הירדן? יחזור בתשובה, אני אתן לך את אחותי? תגיד לאחותך, הבאתי לך אחד עבריין, הוא רוצה לחזור בתשובה. אחותי עליה שלום הייתה אומרת, תחזיק אותו אצלך בבית. מה אתה הולך לחתן אותו איתי? על מה ולמה? כן, ולכן מה? אבל הוא כרגע ירד מהדרך. הוא כרגע עבריין. אמר לו, אם אתה חוזר, נותן לך את אחותי. זאת אומרת, רבי יוחנן היה בטוח, הוא לא התקשר אליה, אמרו, שמי, שרה, את מוכנה להתחתן עם אחד, תשמעו, מה שיוצא מן הכלל, יש לו את כל המשנה של רבי יהודה בן תימא על הידיים. יש לו גם קלקה נשר, גם רס כצבי, גם קיבור קארי, הכל יש לו. יש לו הכל. את רוצה אחד כזה? לא צריך ללמוד את המשנה, אתה רק מסתכל על היד שלו, יש לו את כל המשנה. את רוצה אחד כזה? מה התשובה? הוא אפילו לא מתקשר אליה. בטוח הוא מתחתן איתה, בטוח. למה? בדורות ההם, כדי להשיב אדם מאבון, כדי להחזיר אדם בתשובה, היה רבי יוחנן בטוח בהכירו את אחותו, שהיא תעשה את זה ברצון, כדי להשיב לב אדם לאביו שבשמיים. אומר אותו ריש לקיש, קביל נא עליי, קבל על עצמי, אני מוכן לחזור בתשובה. אומרת הגמרא, הוא כבר לא יכל לקפוץ חזרה, תש כוחו, כבר לא קפץ, רק קיבל עול תורה, כבר לא קפץ חזרה. אמר לי השבוע מישהו, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אמר לי השבוע מישהו שהרב יגן אמר, הרב ניסים יגן זצ"ל אמר, שהוא כבר לא יכל לקפוץ חזרה כי הוא כבר נכנס לנרבי, מותר, אסור, הוא כבר לא ידע, לא? הוא לא ידע, הוא כבר אומר חזר בתשובה, אז הוא כבר לא ידע, מותר, אסור, הוא כבר נכנס ללחץ, לכן הוא כבר לא קפץ, הוא לא ידע אם זה מותר או לא. טוב, הרעיון רעיון יפה, מה שנוגע אלינו, חז"ל אומרים שתש כוחו, כך כתוב בחז"ל. ישנו מדרש שמופיע בשיר השירים בפרק ה', על הפסוק מעולפת ספירים. מספר המדרש סיפור מעשה בשני אנשים שהלכו לסחור בתבואה,
הם הגיעו לעיר אחת, והעיר הזאת שם התגורר רבי שמעון בר יוחאי. אני תמיד ידעתי שהוא גר בפקיעין, שם מופיע איזה שם אחר. בקיצור, באו לשם וקשרו את החמורים שלהם ליד הבית של רבי שמעון בר יוחאי, שהם יגמרו לעשות את העסקים שלהם, הם יעברו דרך רבי שמעון בר יוחאי לקבל ברכה, אז כבר שמו את החמורים שם. טוב, איך שהם קושרים את החמורים, מושכים אמברקס, מחבים מנוע, מתחילים ללכת לכיוון איפה שהם צריכים, רואים ליד הבית של רבי שמעון בר יוחאי. מסתכלים מהחלון, רואים את הרבנית בר יוחאי מוציאה מהתנור מגש עם אוכל, מגש עם עוגה, עם לחם, עם פיצה, אני יודע מה, מגש. בן פורת יוסף, נו, אדם מוציא מגש מהתנור, רוצים לכבד מישהו, מה נותנים במגש? חותכים את הפינה, נכון? פינה, עוד פינה, שמים בתוך כזה מין סלסלה מנייר כזה, שניים, שמים על זה סוכר כזה וניל, לא? ושמים לך ליד הקפה, נכון? מה בן אדם אוכל מעוגה? מה? שני כאלה כקוביות, לא? קוביה אחת, אם זה... לא. אחרי זה אתה מתחיל ליישר. אבל בהתחלה אתה לוקח שתי פינות כאלה, זה עם הקפה. רואים שני האנשים האלה, שהרבנית בר יוחאי לוקחת את המגש, ושמה את כל המגש לפני רבי לזר ורבי שמעון. כל המגש. כולנו מכירים את הגמרא, שרב לוזו ברב שמעון היה אדם גדול, היה אדם בריון, אומרים חזל, וגם היה בעל בוסור, היה אדם עם בשר. טוב, נתן את המגש, והם מסתכלים, רואים הוא נוטל ידיים, וגומר את המגש. מגש, בן פורת יוסף. מה באמת? גמר את המגש? כן. בינתיים, עוברי רבע שעה שהוא גמר את המגש, רואים שאמא שלו מוציאה עוד מגש. מוציאה עוד מגש, ומגישה לו את המגש החדש, לוקחת את התבנית הישנה. מה, עוד פעם, אותו דבר? מסתכלים, כן, פורת יוסף. סכין מזלג, עוד אחד, עוד אחד, עוד ריבוע, עוד פינה, גמר גם את זה. מה? שני מגשים? כן, בינתיים יוצא עוד מגש. מגישים לרב לוזו ברב שמעון, ואוכל עוד מגש. אומר אחד לשני, כמדומני, נחש בבטנו של זה. נראה לי, יש לו בבטן, יש יושב לו נחש. למה הוא דפס דווקא נחש? כי כתוב בגמרא, שמי שנפל לבור של נחשים, מעידים עליו שמת. נפל לגוף של עריות, אין מעידים עליו שמת. למה? כי אדם נופל לגוף של עריות, אומרת הגמרא, אם האריה אכל, הוא לא עושה כלום. גמר לאכול עכשיו ג'ירפה, הולך לנוח עכשיו 24 שעות, לא תשמע ממנו כלום. אתה יכול לעשות רעש לידו, פותח עין, מסתכל, הכל בסדר, ממשיך לישון. לכן, בשעה שזרקו את דניאל לגוב העריות, והעריות לא עשו לו כלום, אמרו כל הסונים שלו, אלה שהלשינו עליו, אמרו לנבוכדנצר, אמרו שם, איך קוראים לו לדריווש, אמרו לו, אתה יודע, זה, אתה יודע למה הוא לא עשו לו כלום? בגלל שהם שבעים. הם שבעים, לכן לא עשו לו כלום. הריות ששבעים לא עושים כלום. אמר ככה, בוא נבדוק את זה. תפס אותם, זרקו אותם לתוך הגובה הריות, טרפו את כולם. נדמה לי כתוב במדרש, 360 אנשים טרפו אותם הריות אחד אחרי השני, כך הוא התפטר מכל האופוזיציה, בבת אחת. בקיצור, הוא בדק, כל אחד הוא בדק אם הריות רעבים או לא, וכך היה שקט, מופיע במדרש הציפור. טוב, אדם נופל לגובה הריות, לא מעידים עליו שמת, אבל אדם נופל לבור של נחשים, אומרת הגמרא, מעידים עליו שמת. למה מעידים עליו שמת? אומרת הגמרא, נחש, גם אם גמר לאכול עכשיו היפופוטם 400 קילו, או טונה וחצי, אתה מביא לו עכשיו ג'ירפה, כאילו לא אכל מעולם. כאילו לא אכל, מתחיל. לכן הפעם הוא לא שבע. הנחש, כמה שאתה נותן לו, אוכל, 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 בלי הפסקה. לכן אמרו, חיביה, יש לו נחש בבטן, אוכל, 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 לא נגמר. אומר, כנראה יש לו נחש בבטן. טוב. עזבו את המקום, לא כתוב אם המשיך לאכול, לא המשיך לאכול. ראו שזה ככה הולך, תראו, לא ידעו כמה שעות זה אמור לקחת, הפרויקט הזה. הלכו לעסקים שלהם, חזרו בחזרה, הם לא מוצאים את החמורים. אין חמורים. הם תארו לעצמם שהוא לא אכל את החמורים, אבל אין חמורים. בקיצור. סליחה אדוני, ראית אולי חמור אחד לבן, אחד אפור? לא, לא. סליחה אדוני, ראית אולי חמור? לא, לא. סליחה אדוני, ראית חמור? אף אחד לא מכיר חמורים. אומר, מה יש פה גנבים? הוא אומר, פה אין גנבים. בכפר של רבי שמעון בר יוחאי גנבים, מה קרה לך? אין פה גנבים. בקיצור, מחפשים ימינה, מחפשים שמאלה, עד שהם מטיילים בעיר, פתאום עושים סיבוב,
ושומעים על הגג של רבי שמעון בר יוחאי, שומעים איה, מסתכלים למעלה, הנה החמורים שלהם על הגג של רבי שמעון בר יוחאי, שני הפציינטים למעלה, על הגג. איך הם הגיעו לגג? מה השאלה? זה מהמגשים. מי יכול לעלות חמורים כאלה לגג? בקיצור, הבינו שזה בעיה. נכנסו לצדיק רבי שמעון בר יוחאי, דפקו בדלת, אמרו לו, כבוד הרב, ברכה. בבקשה, בירך אותם. אחרי שגמר לברך אותם, כבוד הרב, הבן שלך ככל הנראה, סחב לנו את החמורים, שם את זה על הגג אצלך בבית. שואל אותם רבי שמעון בר יוחאי, תגידי, התחלתם איתו? התחלתם איתו? אמרו, לא, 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 לא. פגעתם בו? לא, מה פתאום? לא. תגידו לי מה היה, הבן שלי לא סתם שם חמורים למעלה. קרה משהו. אומר כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת. עמדנו ליד הדלת, ראינו שהוא אוכל מגש, ואחרי זה הרבנית הביאה עוד מגש. אכל, אכל, אכל. אז אמרתי לחבר שלי, נראה לי, יש לו נחש בבטן. זה הכל, לא יותר מזה. לא אמרתי לו יותר. אומר לו רבי שמעון בר יוחאי, לא הבנתי, הוא אוכל משלך? מה, אתה נותן לו, אתה קונה לו את המגשים האלה? זה לא משלך, מה אכפת לך כמה הוא אוכל? מה זה עסק שלך, כמה הוא אוכל? הוא אומר, נכון, הרב, אתה צודק, סליחה, באמת. באמת לא אכפת לי, אבל ראינו דבר משנה הבריאות, ראינו דבר משונה. אנחנו לא רגילים, רגילים, הוגיה, שתיים, משהו, ריבוע, אבל לא ככה, מגשים, לא. אמרנו את זה משפט, חס וחלילה. אמר לו, לכו אליו, תקשו ממנו סליחה, ותגידו לו בשמי, שאני ביקשתי שיוריד את החמורים. טוב, פגשו אותו, רבי אלעזר, תעשה טובה, רבי אלעזר, תעשה טובה, הוא עוד היה בחור. אמר, רבי אלעזר, תעשה טובה, אבא ביקש, תשלח לנו, תוריד את החמורים. בסדר גמור, אמר, ביקש, ביקש, אבל ידי ביצוע. וזה אמר, עלה על סולם לבית, והוריד את שני החמורים בבת אחת. אומרת הגמרא, אומר המדרש, גדול היה הנס הזה יותר מה שהוא העלה אותם. כי להעלות אותם, הוא העלה אותם אחד-אחד. להוריד אותם, הוריד אותם שתיים ביחד. אומרת הגמרא. כל זה, אומרת הגמרא, תראה איזה כוח היה לרב לוזור ברב שמעון. אבל כשקיבל עול עול תוירו, שהוא קיבל על עצמו עול תורה, אומרת הגמרא, את הטלית, שהוא צריך להתעטף איתה, טלית, כמה שוקל טלית? כמה שוקל טלית? חצי קילו. טלית, פחות? פחות, 400 גרם. אתה צריך להתעטף איתה, לא היה לו כוח לעשות את הסיבוב הזה, מרוב חולשה. ועליו דרשו חז"ל את הפסוק מעולפת ספירים. עד כאן מדרש שמופיע בשיר השירים, בפרק ה' על הפסוק הזה. רבותיי, רואים מה התורה עושה? התורה, מה? איזה מערה? איזה מערה? אתה מדבר עליו בחור, איזה מערה? אתה מדבר עוד בחור. בקיצור, אתה לומד מכאן מה המושג הזה, עד כמה התורה מתש את כוחו של אדם, עד כמה התורה שורפת את המידות של האדם. ולכן אומר לנו אבא, אומר לנו רובה, דע לך, ברגע שהאדם עוסק בתורה, הוא לא צריך לא את העולה ולא את המנחה. למה? כי מה העניין? העניין הוא שאתה רוצה להביא קורבן, מה עושה קורבן? קוטש את החומר. אותו דבר שאדם עוסק בתורה, התורה שהוא עוסק בה קוטשת את החומר שלו. זה הרעיון. ולכן אומר הרמב״ם, שעיקר הדבר שאדם לומד תורה, הוא צריך לדעת שהלימוד תורה שלו לא יהיה מתוך תענוג. לא יהיה מתוך תענוג, אדם לא ללמוד מתוך תענוג. עד הרבה, כמו שחזל אומרים, אדם כי ימות באוהל, אומר חזל, אדם לא קונה קניין תורה, אלא במי שממית את עצמו. אדם שממית את עצמו, אז הוא קונה קניין תורה. ולכן, אומר אבא, אתה לא צריך לעסוק דווקא בחטאת, אתה לא צריך לעסוק דווקא במנחה, מה אתה צריך לעסוק? ברגע שאתה עוסק בתורה, התורה יש לה כוח להטיש את כוחו של האדם, והתורה על ידי האש שבה, התורה נקראת אש, הלא כל דבריי כאש נאום השם, התורה נקנית מושג של אש, כמו שנאמר, מימינו אש דת למו, אז התורה שורפת את האדם. מה? במה? אינני יודע, אבל מסתומה כן. מסתומה כן. בא הגאון בעל נפש החיים, רבי חיים מוולוז'ין, בספרו נפש החיים, בשער ד' אות למד ב' בסוף, מביא את המשנה באבות בפרק ו'. אומר את המשנה, כל העוסק בתורה לשמה, זוכה לדברים הרבה. ולא עוד, אלא שכל העולם כולו, כדאי הוא לו. נקרא רע, אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריות, משמח את המקום, משמח את הבריות, ומבשתו ענווה ועירה, ומכשרתו להיות צדיק, חסיד, ישר ונאמן. שואל רבי חיים מוולוז'ין, מה זה ומכשרתו? אומר רבי חיים מוולוז'ין, מלשון הכשר, הגעלה וליבון.
אדם שעוסק בתורה, התורה מכשירה אותו, מלבנת אותו. וזה מה שאנחנו אומרים, אומר רבי חיים מוולוז'ין, השיבנו אבינו לתורתך. אתה יודע איך אתה עושה תשובה? לא בכל העוסק בתורס חטוס. השיבנו אבינו לתורסךו. אדם שעוסק בתורה, התורה יש לה כוח לשרוף את כל השיגים, את כל הדברים שהאדם נפגם בתוכם, על ידי שהוא לומד תורה, הוא מכשיר אותו, מלשון מכשרתו, הוא אומר. ולכן איתה בתנחומה אומר, שהתורה מטהרת ליבן וכליותיהם של תלמידי חכמים. טוב, הדברים האלה מקורם בזוהר, אין לנו את הזמן לקרוא את הדברים בפנים, מצינו את הרעיון הזה. למה הבאתי את זה? כי הקורבן הראשון שנקרא בעזרת השם בפרשה, בפרשת השבוע, הוא קורבן עולה. זה הקורבן הראשון בפרשה, אומרת התורה פסוק ג'. אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר תמים יקריבנו אל פתח אוהל מועד, יקריב אותו לרצונו לפני השם. דבר ראשון, קורבן עולה בא בנדבה. זה דבר ראשון. הוא בא בנדבה. אתה לא חייב להביא עולה. זה שונה מעולת התמיד. זה שונה מתמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. מדובר פה על קורבן עולה, הוא בא רק בנדבה. קורבן עולה, שואלים חז"ל בתנחום הפרשת צו אות א', ולמה נקרא שמו עולה? אומרים חז"ל, כדי שהוא עולה כליל, לא נשאר ממנו כלום. חטאת מקבלים הכהנים את הבשר, פה מקבלים, הוא עולה כליל. לפי שהוא עולה כליל, לכן הוא נקרא בשם עולה. כך אומר המדרש תנחומה בתחילת פרשת צו. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו שאלה. השאלה היא פשוטה. בשעה שאנחנו בעזרת השם בעוד שבועיים מהיום, עוד יום, בליל הסדר, נסב כולנו בליל הסדר, ונודה לקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא על הטובות, הניסים והנפלאות שעשה איתנו. ואנחנו נפרט כל פרט ופרט. אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, אילו עשה בהם שפטים ולא עשה באלוהים, אילו עשה באלוהים. בקיצור, על אחת כמה כפולה ומכופלת למקום עלינו. שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהים והרג את בכוריהם, ואתה מודה ומודה ומודה ואתה מגיע כבר לסוף. מה? בקרבנו לפני הר סיני ונתן לנו את התורה והכניסנו לארץ ישראל ובנה לנו את בית הבחירה. מה המטרה של בניית בית הבחירה? לכפר על כל עוונותינו. פירוש הדבר שכל מה שאתה מודה, כל ההודעה שאתה אומר כל הזמן, מה אתה מודה? שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהים והרג את בכוריהם ונתן לנו את ממונם והגיענו לארץ ישראל ובנה לנו את בית הבחירה. מה השפיץ? לכפר על כל עוונותינו. יוצא שהשפיץ בכל המהלך של הקורבנות זה כפרת עוונות. עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא קורא לירושלים בשם, איזה שם הוא קורא לירושלים? קורא לירושלים בשם לבנון, שנאמר ההר הטוב הזה והלבנון. שואלים חז"ל ולמה נקרא שמו לבנון? חז"ל, שמלבין חטאיהם של ישראל, גמרא ביומא דף למתת. פירוש הדבר, ירושלים נקרא בשם לבנון, למה? למה ירושלים לבנון? לבנון כי הקדוש ברוך הוא שם בבית המקדוש, מלבין חטאיהם של ישראל. חז"ל דורשים על הפסוק צלם צדק ילין בה. אומרים חז"ל, אין אדם לן בירושלים ובידו עוון. תמיד של שחר מכפר על עוונות של לילה, תמיד של יום מכפר על עוונות של יום. ללמד אותך עד כמה הקדוש ברוך הוא הקפיד שחס וחלילה לא יהיה עוון. מה קורה אם בן אדם מביא שתי קורבנות? קורבן אחד חטאת וקורבן אחד עולה. איזה קורבן מקריבים קודם? מה הרב אומר שמה? לא שמעתי. תדיר קודם? מה תדיר? עולה תדיר של מה? תדיר של מה? איזה עולה היא תדירה? אני מדבר, אדם הביא קורבן, אדם לא יכול להביא תמידים. הרב, משה ברקוביץ' הביא חטאת ועולה. הכהן, מה מקריב קודם? את החטאת או את העולה? אתה אומר עולה קודם. מה אתה אומר? עולה קודם. מה אתה אומר? עולה קודם. כולם. יופי. רבותיי, בואו נקרא בעזרת השם בהמשך. אומרת התורה, אני רק מביא לכם דוגמה, לא מעבר לזה. אומרת התורה, ואם לא תשיג ידו,
ואם לא תשיג ידו די שא, והביא את השמוע אשר חטא, שתי תורים או שני בני יונה, והביא אותם אל הכהן, אחד לחטאת ואחד לעולה, והביא אותם אל הכהן, והקריב את אשר לחטאת ראשונה. מה מקריבים ראשון? לחטאת. למה? למה? אומר רש"י, משל למה הדבר דומה? משל לפרקליט שבא לרצות, ריצה פרקליט, נכנס דורון. דבר ראשון אתה מרצה, אחרי זה אתה מתפייס. פירוש הדבר, דבר ראשון נכנס הפרקליט לחפר על עוונות, אחרי זה מביא עולה. העולה מקריבים את הכל, אבל דבר ראשון אתה צריך להוריד בעצמך את החטא. יש עליך חטא. דבר ראשון תוריד את החטא מעליך, אחרי זה תדבר על העולה. עד כאן דברי חז"ל מקורם במראה בזבחים בדף זין עמוד ב'. הרב, הבאתי לך מה כתוב, תכף אנחנו נראה מחשבות. קודם כל הבאתי לך רש"י. הרב, קודם כל מחפרים על עוונות. הדבר ראשון, אתה לא יכול לבוא מלוכלך. הרב, שמע את התשובה בפעם השלישית. הבאתי לך מה כתוב. הבאת מה כתוב, יש לך שאלות? נופיע בתורה פרשת ויקרא, תא דואר 16. שאל את התורה. דבר ראשון, כך כתוב, חטאת בה קודם. עושה לך רש"י, אדוני, תדע לך, חטאת בה קודם, אדם לא יכול לבוא מלוכלך. הוא בא מלוכלך, דבר ראשון תתנקה, אחרי זה בוא דבר איתי. אתה עם חטא, תוריד מעצמך את החטא, אחרי זה נדבר עליו. אם על פי הדברים האלה, אנחנו שואלים שאלה מאוד פשוטה. למה התורה פותחת בעולה? אם אתה אומר, כאשר אתה מביא שניים, וחטאתי ראשונה, למה? כי החטאת באה לנקות את האבון, דבר ראשון נכנס הפרקליט לרצות, ואחרי זה מגיע הדורון, אז למה התורה פתחה בעולה ראשונה? זו השאלה, שאלה מאוד פשוטה. כדי להסביר את התשובה שלה, אנחנו נדבר על זה בעזרת השם היום בארוכה, אבל דבר ראשון אני רוצה להביא לכם מרגלית יפה. ישנו חידו, רבי דוד אזולאי, מופיע בכמה וכמה מקומות, מדבר קדמות, ראש דוד ועוד. כשחז"ל אומרים לנו, אמר רבי יצחק, כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת. פירוש הדבר, שהוא הקריב את החטאת ובעזרת השם הוא עשה את העבירה בראש חודש שבט, כל חודש שבט הוא למד דיני חטאת, על בוריים הוא עסק בזה עם כל הדינים, עוד נתן 2,000 שקל תרומה לצדקה, כדי לחפר על במקום עלות הקורבן, ועכשיו בעזרת השם בחודש ניסן נבנה בית המקדש. האם האדם הזה, כשרשם בפנקס, הדלקתי בטעות חשמל בשבת, ואני צריך להביא קורבן, עסקתי בחטאת, גמרתי. רבי יצחק אומר, כל העוסק בתורת חטאת, כאילו הקריב חטאת. גמרתי. סיימתי את הדבר הזה. האם כשיבנה בית המקדש, במהרה בימינו, אותו אדם צריך ללכת להביא קורבן או לא? אמת. עכשיו אני שואל אותך. ברוך אתה אדינו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. כן, למה שמנה? כן, ולמה? כי אחרת אם יביא לשמנה זה לא הולך לכהן. טוב, רבותיי, מה התשובה? אומר החידה בראש דוד מה שהזכירו פה. מה שכתוב הוא אומר, כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת, כל העוסק בתורת עולה אומר זה נכון. אבל תדע לך שיש הבדל בין עולה לחטאת. מה ההבדל? כל העוסק בתורת עולה לא צריך להביא יותר עולה, גם אם יבנה בית המקדש. למה? כי אין לכהנים שום חלק בקורבן עולה, היא עולה כליל. מילא שאתה עוסק בזה, גמרת עם זה, הכל הולך לגבוה, למדת את התורה של העולה, הסתיים. אבל קורבן חטאת, הבשר של הקורבן הזה הרי נאכל לכהנים, אומרת הגמרא, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים, אומר החידה, בזה לא שייך כל העוסק בתורת חטאת. כל העוסק בתורת חטאת מכפר רק כלפי שמיא, כלפי דינים של שמיא שם הוא מכפר. מה את אומרת, אתה עוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת? הכהן מגיע לו לאכול מזה. מה, תגיד לכהן, כאילו אני למדתי את ההלכות, כאילו שאכלת? הוא אומר, אני נשארתי רעב. מה זה כאילו אכלת? אני רעב, מה אתה מספר לי, כאילו אכלת? מה זה דומה? לאדם שבא ללמוד הלכות צדקה, מגיע לבני לבקש כסף,
אומר לו, כסף אתה רוצה? בוא איתי. פוסי רמב"ם הלכות צדקה, אומר, בוא נלמד. וכל העוסק בהלכות צדקה, כאילו קיבל צדקה, תלך עכשיו עם הכרטיס אשראי ביש, תגיד להם שלמדת איתי, הכרטיס התמלא. נכון? הוא יבוא לפקיד ביש, יגיד לו, בוא, גם אני אלמד איתך. זה לא עובד ככה. אומר החידה, איפה זה עובד? כלפי שמיה. כשאתה בא לחפר כלפי שמיה בעולה, שם זה עובד. אבל בחטאת, יש חלק של הכהנים. אם יש חלק של הכהנים, שם לא עושה כל העוסק בתורת חטאת. אלא מה? ייבנה בית המקדש, אתה צריך להביא כדי לחפר על הכהנים, כי הם צריכים לקבל את הבשר שלהם. כן, כן. אומר, זה מה שאומר רבי ישמעאל. במהרה ייבנה בית המקדש. אני אביא חטאת שמנה. למה? הכהנים צריכים לחכות עד שיבנה בית המקדש. אז מגיע להם במפורט יוסף שיהיה שמנה. אז אומר, אני אתן חטאת שמנה. עד כאן הדברים שכותב החידה בספרו. עם אלה הדברים, אני רוצה להביא לכם מרגלית יפהפייה, שמופיעה בספר שנקרא טיפה מן הים. אומר הספר טיפה מן הים, על פי זה תבין למה התורה מתחילה בעולה. אומרת התורה בפרשת צו, זאת התורה לעולה. למה התורה מתחילה בעולה תחילה? למה עולה תחילה? הסיבה פשוטה מאוד. כי אם התורה הייתה מתחילה בחטאת, אז מה? חטאת הרי אתה לא משלים אותו בעיסוק שלך בו. כשאתה עוסק בזה לא השלמת. אלא כשאתה עוסק בזה עדיין אתה צריך להביא כשבמהרה ייבנה בית המקדש. אז היות ובמהרה ייבנה בית המקדש, צריך להביא את ההמשך של הקורבן כדי לתת לכהנים את החלק שלהם. לכן הוא אומר, התורה מתחילה דווקא בעולה. למה בעולה? כי עולה כשאתה מביא אותה, זה הבאה של הקורבן בשלמות. לכן התורה מתחילה מתי? כשאתה עוסק בתורה, אז העולה מתחילה קודם. כשאתה מקריב את הקורבן, אז מי קודם? החטאת קודמת לעולה. אבל כשאתה עוסק בתורה, תקדים קודם את העולה. למה? כי את העולה כשאתה לומד בה, אתה מקציר אותה כולה. שם אתה לא צריך להשלים את זה. אבל בשעה שאתה מביא את הקורבן, ודאי שהחטאת קודם. הוא מביא ראיה נפלאה מספר חשק שלמה, שרב שלמה כהן בגמרא בזבחים. האשכנזים יש להם פיוט שאומרים אותו במוספים, ברגלים. ותערב לפניך עתירתנו כעולה וכקורבן. אנא רחום ברחמך הרבים, אשב שכינתך וגומר. כאן יש שינויים בנוסח ספרד לנוסח אשכנז. בנוסח ספרד מסיימים ברוך אתה השם, שאותך לבדך בעירה נעבוד. והאשכנזים מסיימים אותו דבר, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים בלי שינוי. קראתי פעם באחד הספרים שאיזה רב אחד כתב, ביקש לקבל עבודה באיזשהו מקום אחרי השואה, הגיע לאמריקה. אז הוא אמר שהוא לא צריך כסף, הוא לא צריך שום דבר. הוא רק תבקש דבר אחד, שיתחייבו לו שכל שלושת הרגלים הוא ניגש למוסף לפני העמוד. נו, אם הוא כותב את זה, אתם תראים לעצמכם שכל יפה לא היה לו, כי אם היה לו כל יפה הוא לא צריך לבקש, היו שולחים אותו ממילא. אז כמובן שכל יפה לא היה לו, וכך כתבו וחתמו לו בחוזה שהוא התפלל. פעם שאל אותו מישהו, תגיד, מה יש לך? מה המוסף? מה? אומר, שמע, שלוש פעמים בשנה שאני יכול לברך ברכה, שאויסחו לבטחו בעיר עונבריד. איפה יש לנו כזה ברכה, שאותך לבטחה בעירה נעבוד, כל הון שבעולם, לזכות להגיד את הברכה הזאת. טוב, מושגים. אומר החשק שלוימה, רב שלוימה, כהן, אומר, למה אתה אומר, ותערב לפניך עתירותינו כעולה וכקורבן? היית צריך להגיד, קודם כל, כקורבן וכעולה? אומר, לא. היות וזה עתירתנו, זה רק תפילה. אם זה תפילה, מה יותר מושלם? יותר מושלם, עולה. למה? כי עולה אתה לא צריך אחר כך להשלים את זה. בקורבן חטא אתה צריך להשלים את זה אחר כך. לכן הוא אומר, ותערב לפניך עתירתנו, כשאנחנו מתפללים לפניך, אז העולה הקודמת. טוב, עד כאן הדברים. רבותיי, על מה מביאים קורבן עולה? על מה מביאים קורבן עולה? דבר ראשון כתוב שקורבן עולה בא בנדבה. אתה לא חייב להביא את זה. אתה רוצה אתה מביא, אתה לא רוצה אתה לא מביא. על מה הוא בא? אומר המדרש, הוא מגיע על הרהור הלב. כך אומר המדרש. אומר המדרש, פרשת צו, אות י' ג', זו תורת העולה, כך שנו רבותינו. הייתה עולה כולה קדושה, מפני שלא הייתה באה על עוונות. השם היה באה על הגזלות, אבל העולה לא הייתה באה, לא על חטאת ולא על גזל, אלא על הרהור הלב היא באה. וכן מי שהיה מהרר בליבו דבר, היה מביא קורבן עולה, לשום דברים העולים על הלב, שנאמר, והעולה על רוחכם. תדע לך, אומר המדרש, מי הראשון שהביא עולות על מחשבה? למד, הוא אומר, מן איוב, שהיה מקריב על בניו, שנאמר, ויהי כי הקיפו ימי המשתה,
וישלח איוב ויקדשם, וישכים בבוקר ואלה עולות. אמר לו איוב, למה אתה עושה את זה? אמרו לו לאיוב, למה אתה עושה כן? והוא אומר, אולי חטו בניי וברכו אלוקים בלבבם, הרי אתה מוצא שעל ערעור הלב התקין כפרה להם. עד כאן דברי המדרש. ראיתי פעם באיזשהו מקום שהוא כותב שלכן השטן התגרה בו. למה? כי הוא נתן רק קורבנות עולה. הוא לא נתן שום דבר לאכול מזה. הכל כליל, לכן השטן התגרה בו. כך ראיתי פעם באחד המפרשים. רבותיי, אני רוצה לשאול כמה וכמה שאלות לפני שנתחיל לסגור קצוות. שאלה מספר אחת. קורבן עולה עולה כליל להשם. על מה הוא בא? על ערעור הלב. צריך לדעת דבר ראשון, שהרעור הלב זה לא דבר שהוא חטא רק בעבירה אחת. באיזה עבירה? הרעור אתה חייב עליו כמעשה? עבודה זרה. עבודה זרה, אדם חושב ללכת לעבוד עבודה זרה, המחשבה הזאת כמוה כעבירה ממש. בדרך כלל כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא מצרף, מה? לא עבדו עבודה זרה, מה? יהודים? עם ישראל יצא ממצרים, מה הם היו? ירובעם בן נבט, מה? הרב לא לומד נביא קצת, מה? לא, מה? מי עבד עבודה זרה? כל הנביאים אלים, רחמנא ליצלן, מה עבדו עבודה? אנחנו היום לא יודעים מה זה. כתוב שמנשה אמר לו, אם היית בדור שלי, הוא אמר לרבשי, אם היית בדור שלי, היית מרים את הגלימה, רץ אחרי עבודה זרה. נו, על מי הוא מדבר? מנשה! אתה יודע מה זה מנשה? הנכד של חזקי המלך, נכד של דוד המלך. עבד עבודה זרה, שם צלם בהיכל עם ארבעה פרצופים, ואמר לקדוש ברוך הוא, בכל פינה שאתה זה, אתה תראה את האלוהים שלי. נו, חסר עובדי עבודה זרה, רחמנא ליצלן. בגמרא בסנהדרין כתוב שאחד היה כבר בעבר פי פחת, נתנו לו שם, רצו לתת לו לאכול, הביאו לו את העירה שלו, הוא התכופף ומת, העיקר להשתחוות לעבודה זרה. זה דבר שהוא לא, אנחנו לא מבינים את זה היום. מה יש לרוץ אחרי עבודה זרה? זה הרי דבר שהוא לא נורמלי. אבל להיות וחכמים התפללו כדי לבטל ישרד אבוי דזורי, אבל זה לא נמצא אצלנו, אבל השם ירחם מה שהיה פעם אבוי דזורי. על מחשפת אבוי דזורי כמייסה, ועל זה מביאים קורבן עולה. מה עם חומר? מה? לאו שאין בו מייסה. זה לאו שאין בו מעשה. רבותיי, אם אלה הדברים, אנחנו פשוט מאוד רוצים להבין דבר אחד. שואל הרמב"ן, תסביר לי למה. כשאדם עושה עבירה בפועל, אדם עושה עבירה בפועל, הדליק חשמל בשבת בלי כוונה, הוא מביא קורבן, שהכהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. אדם רק חשב, לא מדברים רק על מחשבת אבוי דזורי, אדם ערער בלב של העבירה, או ביטל מצווה ססה, ורוצה להתפייס עם הקדוש ברוך הוא, אתה לא חייב להביא קורבן. עולה זה לא בחובה, עולה בא בנדבה. אתה רוצה להתפייס איתו, אומרת התורה, דע לך, העולה עולה כליל, לא נשאר מנה כלום, כלום לא נשאר. כשאדם עושה עבירה בפועל, אז מקריבים חלק לקדוש ברוך הוא, והבעלים הכהנים אוכלים את הבשר. כשאדם היה לו רק ערעור, על הערעור הזה הוא עולה כליל לקדוש ברוך הוא. שואל הרמב"ן, למה זה? הכלי יקר, יש לו שאלה נוספת, לא ניכנס אליה, אבל הוא שואל, למה עולה רק זכר, חטאת רק נקבה, ושלמים גם זכר וגם נקבה. למה כשאדם מקריב עולה זה זכר, ולמה אדם מקריב חטאת זה נקבה, ועולה ושלמים יש לך גם זה וגם זה. שאלה נוספת, שבעזרת השם בלי נמשיך איתה בשבוע הבא, אבל לפחות נציב אותה. בפרשת שבוע הבא, אומרת התורה, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת. איפה שוחטים את העולה? בצד צפון, אומרת התורה, פרשת השבוע, פרק א', פסוק י' א', ושחט אותו על ירח המשכן צפונה לפני השם. איפה שוחטים את העולה? בצד צפון. אומרת התורה בפרשת שבוע הבא, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת. שואל השם ישמואל, אומר, אני לא מבין. מה יותר חשוב לך, החטאת או העולה? חטאת, הרי אם אתה מביא שתי קורבנות, מה קודם? חטאת קודם, אז מה יותר חשוב? חטאת. נכון? זה מה שכתוב, ירושלים, מה, לכפר על כל אמונותינו, דבר ראשון חטאת. אז למה אתה אומר במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת? היית צריך לומר את דיני השחיטה בצפון, היית צריך לכתוב את זה אצל החטאת, ולומר במקום אשר תשחט החטאת, תשחט העולה.
למה החטאת קשורה לעולה ולא להפך, החטאת יותר חשובה לכל הדעות. שאלה אחרונה במקבץ הזה, בעזרת השם, נלך הלאה, ננסה להבין את זה. דבר ראשון, הגמרא אומרת, סתם כדי שנדע, למה אמר הקדוש ברוך הוא, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת? אומרים חז"ל, כדי לא לבייש את החוטאים. לא לבייש את החוטאים. אם גם את החוטא וגם מי שמביא עולה, שניהם בצד צפון, אז אתה רואה שמישהו מביא ושוחטים בצד צפון, אומר, תגיד, למה זה בצפון? זה עולה או חטאת? אומרים חז"ל, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת, למה? כי מי שבא לשם רואה שהוא בצד צפון, הוא לא יודע אם זה חטוס או זה אוי לו. אז כדי לא לבייש. מזה לומדת הגמרא במסכת סוטו דף למד ב', אומר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה התקינו תפילה בלחש? כדי לא לבייש עוברי עבירה, שהרי לא חילק הכתוב בין מקום החטאת למקום העולה, שניהם בצפון. אז כבר שואל הקליוקור, הרי כל אחד רואה, עולה זה בא זכר, וחטאת זה בא נקבה, אתה יכול לראות על פי זה, יש לך כבר. אבל רבותינו מלמדים אותנו, שעד כמה שניתן להסתיר, מסתירים חוטאים, אתה רואה כמה התורה הזהירה, שאדם שחטא עם בהמה, הורגים את הבהמה. אדם שנסכל עם אבן, קוברים את האבן. אתה רואה כתוב בחז"ל, שאם נותנים לסוטה אחת לשתות בכוס, ובסוטה הזאת מי ששתתה מן המתה, לא נותנים לסוטה נוספת לשתות. למה? כדי שלא להגיד, בכוס הזה שתתה גברת זאת וזאת ומתה, ואז אתה מספר על החטא. אומרים חז"ל, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת, כדי שלא לבייש את עוברי העבירה. לכן שמה התורה את החטאת עם העולה, כי העולה לא באה על חטא, העולה באה בנדבה. אם היא באה בנדבה לא צריכים להביא חטאת, אף אחד לא יכול להביא סתם. אם לא חטאת, אין להביא חטאת. עולה, אתה יכול להביא סתם, גם אין לך שום. לא עירור, לא ביטלת מתווססה, לא להבניתקלסה, לא עשית שום עבירה. אתה רוצה להביא עולה, אתה יכול להביא עולה. לכן, שמים את העולה ביחד עם החטאת. למה? כדי לא לבייש את החוטאים. אנחנו רוצים אבל להציב שאלה אחרונה במקבץ הזה, ולהתחיל לסגור פינות. אומרת התורה, מה קורה אם האדם מביא קורבן עולה? אבל לא עולת בהמה, אלא עולת עוף. עולה של עוף, אומרת התורה, נקרא את הפסוק בפנים, פרק א', פסוק י' א', י' ד', ואם מן העוף עולה קורבנו להשם, והקריב מן התורים או מבני היונה את קורבנו, והקריבו הכהן אל המזבח, ומלק את ראשו והקטיר המזבחה, ונמצא דמו על קיר המזבח. מה זה מלק? אני מבין הכל. שאני שואל הוא מלאק, בוא נלמד עוד פסוק, בסדר? אולי אנחנו נציב את השאלה בצורה אחרת. אומרת התורה, פרק ה' פסוק ח', אומרת התורה, והביא אותם אל הכהן, והקריב את אשר לחטאת ראשונה, ומלאק את ראשו ממול עורפו, ולא יבדיל. מה ההבדל בין הוא מלאק את ראשו והקטיר המזבחה לבין מלק את ראשו ממול עורפו ולא יבדיל? מה? לא הוריד את הראש. איפה מורידים את הראש? מה? בעולם מורידים את הראש. ובחטאת? לא מורידים את הראש. הבנתם? אומרת התורה, אדם שמביא עולה הוא מלק את ראשו. הכהן צריך לבוא עם הציפורן ולמלוק את הראש עד שהראש נופל והוא נשאר רק עם הגוף ביד. מורידים לעוף את הראש. הבנתם? שאדם מביא חטאת, אומרת התורה, לא עושה את זה. הוא מלק את ראשו ממול עורפו ולא יבדיל. אסור לך להבדיל את הראש מהגוף. אלא מה? אומר רש"י, אתה מושחוחת סימן אחד וזהו. ואתה לא מבדיל את הראש. רבותיי, מה הולך כאן? למה אדם שמביא עולת העוף, מורידים לו את הראש לעוף? וכאן שאדם מביא אשם, והוא מביא שם שני תורים או שני בני יונה, אחד לעולה, אחד לחטאת, אומרת התורה, את החטאת מקריבים ראשונה, הוא מלק את ראשו ממול עורפו, ולא יבדיל. מה? ובחטאת מה אתה עושה? אתה לא מקריב את הכל. למה כהנים? בעוף. בעוף? מה פתאום? טוב, ודאי לא קשור. שאל השם משמואל, שאל את אבא שלו, את השאלה הזאת. מדוע כשאדם מביא עולה מורידים לו את הראש לעוף, ואילו שאדם מביא חטאת
לא מורידים לו את הראש. שאלה יפה, אנחנו רוצים בעזרת השם לתרץ אותה, נתחיל לסגור קצוות ולתרץ אותה. רבותיי, הגמרא במסכת יומא בדף חפתת אומרת הגמרא, שיעורי עבירה קשים מעבירה. מה פירוש דבר יעורי עבירה קשים מעבירה? אומרים חז"ל, ודאי שאדם לא יגיד, אני אעשה עבירות, אבל לפחות אני לא יחשוב עליהם. לא, שלא תחשבו שזה הכוונה. חז"ל רוצים להעצים את המחשבה הזאת, שלא תגיד, מה עשיתי כולו? מה? רק חשבתי. חשבתי, לא עשיתי כלום. חשבתי. אנחנו לא מדברים כרגע על עבירה של עבודה זרה. אנחנו מדברים על אדם שחושב מחשבת זנות, אדם חושב מחשבות לעבירות מסוימות. חושב, הוא מתכנן לגנוב, אני יודע מה, יש לו תוכניות. אבל מה? התכנון לא יצא אל הפועל, הוא לא הוריד את זה לביצוע. עוברים לו מחשבה. חז"ל, תדע לך, אומרים חז"ל, אל תגיד רק חשבת. המחשבה הזאת קשה מעבירה. למה? יש המון תשובות בדבר. התשובה הראשונה שנביא עכשיו היא של החידה במרית עין. כותב החידה, שלושה שותפים באדם. אבי ואמו והקדוש ברוך הוא. אלה שלושה שותפים. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם את הנשמה ואת הדיבור ואת בינת הלב. ההורים נותנים לו את כלי המעשה, הגוף, הדם, זה ההורים נותנים לו. אומר הספר החידה, כשאדם חוטא בידיים שלו, או חוטא ברגליים שלו, או חוטא באיברים, הוא חוטא בחלקים של ההורים שלו. אבל כשאדם חוטא במחשבה, במה הוא חוטא? הוא חוטא בחלק של הקדוש ברוך הוא. לכן אומרים חז"ל, עירו רעבי רקושי מעבירה, כי אתה פוגע במה שהקדוש ברוך הוא נתן לך מתנה. במה? נכון, לא מצרפה למעשה, אתה צודק 100%. ולכן מה? לא מצרפה למעשה, אבל יש עבירה. למעשה זה לא נחשב, אבל יש עבירה. כשר, אבל מסריח. מה לעשות? עבירה, אין לנו הקדוש ברוך הוא לא מחשב, הוא רחמן, לא מחשיב לעבירה. נו, ולכן מה? תאר לעצמך שהיה לך פה ססמוגרף, כתוב על המצח כל מה שאתה חושב. והיה מגיע לקוח אליך על החנות, ואתה כתוב פה על המצח, אני הולך לגנוב אותו. זה לא עבירה, לא גנבת. אבל עצם זה שהוא רואה שאתה מתכנן לגנוב אותו, מה הוא אומר? אני יותר לא נכנס פה, נכון? לא עשית כלום, זה לא עבירה, לא מחשיבים. כל מה לא נכנסת לכיס, לא נחשב. אבל עצם זה שכתוב לך על המצח, מתכנן לגנוב, גמרת את הסיפור, נכון? אותו דבר כאן, אבל כתבוך, אני לא מחשיב לך עבירה, אבל זה שאתה מוצג לחשוב על דבר כזה. עצם המחשבה זה דבר פסול מאוד. בא יערות דבש, ואומר עוד יותר, גדול עונשו של גנב מעונשו של גזלן. כך אומרת הגמרא בבבא קמא, למה? כי הגנב, אומרת הגמרא, מפחד מהאנשים, ולא מפחד מהקדוש ברוך הוא. גזלן לא מפחד מאף אחד. אומרים חז"ל, לכן אדם שחוטא, אז הוא אומר, הוא חוטא. אז הוא יודע שהוא עושה עבודה בידיים ויכולים לראות אותו. כשאדם חושב מחשבות, אף אחד לא רואה אותו, נכון? מחשבות, מי יודע? יודע מחשבת ביום דין, רק הקדוש ברוך הוא יודע מחשבות. אומרת הגמרא בפסחים, אף אחד לא יודע מה שבליבו של אדם. רק הקדוש ברוך הוא. אז מחשבות זה מה? זה סגור. איך אומר החידושי הערים? בשבוע הבא פרשת צו, אומרת התורה. צו, למה צריך זירוז? אומרת התורה, כותב שם רש"י, אתה יודע למה צריך זירוז? אומר רש"י, אומר רבי שמעון ביועצת צורך הכוסוב לזרז במוקוים שיש בו חיסרון כיס. מה זה חיסרון כיס? אין להם שום דבר מהעולה, היא עולה כליל. אמר החידושי הערים, כל האיברים שבראש יש להם כיס. יש להם כיס, לעיניים יש אפפיים. אתה רואה משהו, אתה עושה ככה, סוגר, נכון? בפה, אתה סוגר את הפה, פק, לא יוצא המילים, נכון? אוזניים, אומרת הגמרא בכסוב וזדפה, יש לך שני יתדות, אתה עושה ככה. אם אתה רוצה להיות סטרילי, אתה לוקח את שני הלמטה וסותם אותם. אומר החידושי הערים, למוח אין כיס, נכנסים כל הזמן למחשבות, זה לא סגור, נכנסים, אומר, אז עולה בעל עירור, אומר, כל הזמן נכנסים בתוך הראש. רבותיי, אם אלה הדברים, מלמדים אותנו רבותינו, שאדם שחושב, אומר היערות דבש, מה האבון שלו? הוא פשוט, מבני אדם הוא מפחד, עבירה בידיים הוא לא יעשה, אבל את המוח שלו הוא יתמה. הוא כל הזמן יעסוק בדברים של עבירות במוח שלו, יחשבות מחשבות של זנות, כל מיני מחשבות רעות. המחשבות האלה אומרים, מה הוא עושה? עונשו שלו יותר חמור מהעושה בידיים. כי העושה בידיים אומר, אני לא מפחד, אני עושה. אז הוא שם את הכבוד של הקדוש ברוך הוא מול בני אדם, אותו דבר. אבל אחד שאומר, אני עבירה לא יעשה. עבירה ממש בפועל אני לא יעשה. אבל מחשבות, אין לו שום בעיה, כי אף אחד לא רואה אותו. אז אומר יערות דבש, הוא דומה למי שעושה את הקדוש ברוך הוא, כי הוא אינו רואה. לכן החטא שלו יותר חמור. אלה שתי תשובות מתוך רבות שנמצאות שם בגמרא.
בא הספר ענף יוסף ושואל שאלה עצומה, ענף יוסף שם בגמרא במסכת יומא, הוא שואל שאלה עצומה, הגמרא במסכת בבא בתרא קוף סמר דלת אומרת הגמרא, שלושה דברים אין אדם ניצול מהם בכל יום. שלושה דברים אומרת הגמרא, אדם לא יכול להיות שלא עבר עליהם. מה? הרהורי עבירה, אבק לשון הרע ועיון תפילה. שלושה דברים אומרת הגמרא שם בו בבסרה קוף סמר דלת, השורה האחרונה בעמוד. טוב רבותיי, שואל הספר ענף יוסף שאלה מאוד יפה, אם אתה אומר שאדם לא ניצול מהרהורי עבירה בכל יום, אז איך אתה יכול לחייב בן אדם להביא עולה? הרי כל היום הוא חושב עבירות, כל היום הראש שלו. הגמרא אומרת שאין אדם ניצול מעבירה. נו, אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אם הגמרא אומרת לך שאדם לא ניצול מהרהורי עבירה, אז מה אתה תובע ממנו? שאלה של הספר ענף יוסף, ומה הוא אומר? אומר ענף יוסף דבר נפלא. לא כתוב שאדם מביא עולה על הרהורי המוח. מה שהגמרא אומרת ששלושה דברים אין אדם ניצול בכל יום, על מה הכוונה? על הרהורי המוח. המוח שבן אדם חולפות לו מחשבות. אדם מביא עולה על מה? על הרהורי הלב. בין המוח ללב יש הבדל. למה? מחשבות בראש עוברים בקילומטראז' כל 5 דקות. רק תחשוב ב-18 כמה דברים סידרת. כמה דברים סידרת ב-18? תחשוב, היית בבנק, היית בסופר, לקחת זה, החזיר לך זה, לקח לך, עשה הכל, פתאום עושה שלום. נו, כמה חשבת? בפורת יוסף, סידרת 6-7 דברים, ומיד אחרי זה, זה מסודר, נכון? גמרנו, זה נשאר, זה כבר יצא, אתה כבר אחרי זה. מה נשאר, אומר ענף יוסף, כשהוא יורד מן המוח בלב? מחשבות בראש רצות כל היום, כל היום אדם רץ בזה. ולכן הוא אומר, תדע לך, אם אדם לא מלבא את זה, לא משאיר את זה במוח, זה חולף עובר ברגע. ברגע אחד, רבי נחמן מברסלב כותב בליקוטי מוהר"ן, שבדוק הדבר שאין שני מחשבות נמצאים בראש של בן אדם. לא יכול לחשוב שתי מחשבות. ברגע שנמצא אחד, בא השני, דוחף את ההוא החוצה. זה לא יכול להיכנס שני מחשבות. היו אנשים גדולים שיכלו לכתוב על שתי נושאים בשתי ידיים, שצריכים מוח אנליטי, אבל בכל אופן, אדם רגיל לא מסוגל לעשות את זה. אם הוא חושב דבר אחד, הוא אומר, אני לא מסוגל עכשיו לחשוב. למה? תחשוב על 6 דברים, הוא לא מסוגל. למה? כי זה המוח של הבן אדם. הכנסת דבר אחד, יצא השני, וזה עובר מהר. איפה הבעיה? אומר הענף יוסף, כשזה יורד מהמוח ללמטה, כאן הבעיה. ולכן, כותב השל"ה הקדוש, שהוא ראה כתב יד של הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, שמעתי מזקן אחד, כך כותב רב משה קורדוברו בכתב ידו, שאמר לי, אם אתה רוצה להינסל ממחשבות רעות, תאמר כל הזמן את הפסוק הזה, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. ככה כתב רב משה קורדוברו בכתב ידו, והרשל"ה הקדוש ראה את זה. זה סגולה לאדם כדי שלא יהיו לו מחשבות. ובעיניי פשוט, כך כותב השל"ה הקדוש, שאותו זקן שעליו כתב הרמ"ק, היה אליהו הנביא, והוא ורוב אינוותנותו של הרב לא רצה לגלות. על כן יהיה ניזר בזה, שמי שנפל בליבו מחשבת אבן או מחשבת הבל, יאמר פסוק זה הרבה פעמים. הוא מביא פסוק נוסף, אומר השל"ה הקדוש, שגם זה סגולה, סעיפים שנאתי ותורתך אהבתי, המשנה ברורה, גם הוא מביא פסוק. בכל אופן, אדם רוצה להעביר את המחשבה שלו, ברגע קל הוא יכול להעביר את המחשבה. בא רבינו בחיי. ומקור הדברים זה זוהר, אבל רבנו בחיי, אותו ראיתי ראשונה, אומר רבנו בחיי, ולמה פתחה התורה בראש ובראשונה בעולה ולא בחטאת, אף על פי שהחטאת חשובה יותר? אומר, אתה יודע למה פתח בעולה? כותב רבנו בחיי, קודם עולה בפרשה לשאר קורבנות ועל דרך הפשט, לפי שהמחשבה היא ראשית הכל, וחטא המחשבה קודם לחטא המעשה, והיה בדין להקדים העולה. כותב רבינו בחיי בתחילת פרשת צו, ומדוע נאמר בתחילת הפרשה זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקד בו, כי העולה איננה באה על מעשה, רק על המחשבה, והרהור אין אדם ניצול ממנו בכל יום. ומן הידוע כי ההרהורים מצויים יותר בלילה מאשר ביום, על כן קבעה תורה זמנה של עולה בלילה, כדי שתהיה הכפרה בזמן העבירה. פירוש דבר, עולה באה לערעור, ותמיד לפני מעשה, קודם כל בא ערעור, לכן הקדימה התורה את העולה. הדברים שלהם, של רבינו בחיי, כתובים בזוהר הקדוש, פרשת השבוע, ויקרא דף ה', כותב הזוהר, אם עולה קורבנו רבי חייא פתח,
כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכיי. המחשבה של האדם היא ראש הכל, כי עיקר האדם ומזו המחשבה נמשכת ויוצאת זוהמת היצר הרע, וזה מביא להרע לו ולכולו. ומזו המחשבה נמצאת כל מיני עבירות, חטאות וזדונות. ולפי שהמחשבה היא ראש הכל, לכן בראש כל הקורבנות כתיב אם עולה קורבנו, כי קורבן עולה בא לכפר על פגם המחשבה. ועד כאן הדברים שלקחנו מהזוהר, דבר נפלא. בא הרמב"ן ואומר שהיות והקורבן הזה בא על מחשבה, הוא לא בא על גופו של מעשה, לכן אף אחד לא יודע מה בן אדם חושב. והיות ואף אחד לא יודע מה בן אדם חושב, לכן אין לכהנים מה לאכול בקורבן הזה. למה? הוא עולה כולו להשם. למה? כי רק השם יודע מהחטא הזה. כשהאדם מדליק בשבת, אז הוא עשה פעולה בידיים. בפעולה בידיים הוא מודע לחטא הזה. אבל חטא שבא במעשה של מחשבה תחילה, רק הקדוש ברוך הוא יודע מזה. וכך כותב האלשיך הקדוש. בחטא של מעשה שיש בו תפיסת יד, זה הלשון שלו, אז גם לכהנים יש תפיסת יד. אבל בחטא שכולו במחשבה, הוא אומר אין מה לחשוב, מחשבה זה רק של הקדוש ברוך הוא. לכן זה מוקרב כולו, בלי שום חלק שיש משהו לכהנים. כל כולו מוקרב כולו. אומר על זה השלה הקדוש בשני לוחות הברית, תורה אור פרשת ויקרא. יש מן הסבכים שנאכלים למזבח, לכהנים ולבעלים, כמו השלמים. יש מהם שנאכלים לכהנים כמו חטאות והשמות, וזריקת הדם והקטורת אמורים לכפרת העבירות. אך העולה עולה כליל, ולא היה רשות לדבר גופני להנות ממנה. למה? לפי שהעירור בעבירה רע מנפש עד בשר ייקלה. ועל כן אמרו עירורי עבירה קשים מעבירה. אומר השלה הקדוש, העולה הזאת באה לחפר על מה? באה לחפר על חטא של מחשבה. חטא של מחשבה רק הקדוש ברוך הוא יודע, אף אחד מבלעדו לא יודע. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, אני רוצה להתחיל לסגור קצוות. אמנם יש כאן הרבה על מה לעסוק בזה, אבל אנחנו רוצים בעזרת השם להתחיל לסגור פינות. בא הספר שם משמואל ואומר דבר נפלא. אם החטא בא על מה? החטא מגיע על מחשבה, וחטאת מגיע על מעשה. תוכל להבין למה כשמביאים עולת העוף מורידים לעוף את הראש, ולמה בשעה שאדם חטא בחטא לא מפרידים את הראש, אומרת התורה ולא יבדיל. למה? כי מה החטא הראשון? החטא הראשון הוא עולה. עולה באה על אבונות של מחשבה. המחשבה הזאת יש סכנה שתרד מהראש לתוך הלב, ומהלב לתוך הגוף, ויתחיל לעשות את העבירות. אומרת התורה, אם אתה מביא עולה לחפר על מחשבה, אתה מביא עולת העוף, מה תעשה איתו? תוריד את הראש. למה? לנתק את המחשבה מהגוף, שהמחשבה תישאר במחשבה ולא תרד לגוף. אומרת התורה, תערוף לו את הראש, שלא יהיה חיבור, כדי שלא יהיה מגע, תנתק לו את הטלפון, שלא ייתן הוראות לגוף לבצע את העבירה. אבל הוא אומר, כשבן אדם מביא חטאת, זה סימן שמה? שהוא בשבת עשה מעשה. מה הוא עשה? הלך בשבת, קם בשתיים בלילה, הוא לא ידע אם היום יום שלישי או יום רביעי, הוא לא ראה מה קורה, ניגש לבית שימוש, הדליק את האור. הדליק את האור, פתאום שתי קצות של שבת! בואו נפעל, וואו, וואו, מה קרה? שבת, נו, אז מה הוא עשה? אומר השם משמואל, פשוט מאוד, סימן שמה? שהראש שלו לא ידע שזה שבת, והגוף שלו לא ידע. אז יש נתק בין הראש לגוף, כי אם הראש היה יודע שזה שבת, הגוף לא עושה את העבודה. סימן שמה? שיש בעיה בתקשורת, הוא אומר. לכן אסור להם להיפרד. צריכים לתקן את התקשורת בין הראש לגוף. אומרת התורה, כשאתה מביא חטאת, מה צריך לעשות? צריך להשאיר את הראש מחובר, כדי לדעת שהראש ייתן הוראות נכונות לגוף, כדי שהגוף יפעל כמו שצריך. עד כאן הדברים הנפלאים שאומר השם משמואל. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. הקורבן הזה, מקריבים אותו בצפון. במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת. עכשיו אנחנו מבינים למה. אם אומר לנו רבינו בחיי, וכותב הזוהר הקדוש, שבכל פעולה של עבירה באה קודם כל מחשבה, ואחרי מחשבה באה מעשה, אם קודם כל באה מחשבה ואחרי זה מעשה, תמיד העולה מקדים את החטאת. אז מה אתה מקריב את הקורבן הזה בצפון? במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת, אומרים חז"ל, כדי לא לבייש את עוברי העבירה, אבל מונח בזה עוד דבר. מה? הגמרא אומרת בסייעתא דשמיא, במסכת סוכה, בדף נ"ב, שבע שמות יש לו ליצר הרע. נכון?
מהם שבע השמות? הקדוש ברוך הוא קרא לו רע, שנאמר כי יצר לב האדם רע מנעוריו. משה קראו ערל, שנאמר ומלתם את עורלת לבבכם. דוד קראו מה? תמה, שנאמר לב טהור ברא לי אלוקים. עם לב טהור משמע שיש גם תמה. שלמה קראו שונא, שנאמר אם רעב שונחה אכילהו לחם. ישעיה קרא מכשול, שנאמר סולו סולו פנו דרך, הרימו מכשול מדרך עמי. יחזקאל קראו אבן, שנאמר הסירו את לב האבן מבשרכם. יואל קראו צפוני, שנאמר ואת הצפוני ארחיק מעליכם. מי זה הצפוני? אומרת הגמרא, זה היצר הרע שצפון ועומד בליבו של אדם. אז איפה נמצא היצר הרע? בלב של האדם, הוא צפון. כותב הכלי יקר, הלב של האדם באיזה צד הוא? בצד צפון. צד שמאל הוא צד צפון, כך הוא כותב. ונאמר בפסוק מצפון, תיפתח הרע. הרע מתחילה משם, ויצר רע צפון בליבו של האדם, שם הוא צפון. אם ככה בסייעתא דשמיא אומרת התורה, איפה אתה מקריב את הקורבנות? את הקורבן אתה מקריב בצד צפון, למה? כי העולה מתחילה מאיפה? מהיצר הרע שצפון בליבו של האדם. לכן אומרת התורה, תקריב את העולה בצד צפון, למה? כי בעל מחשבה, והמחשבה היא צפונה, היא בלי קופסה, אומר החידושי הערים. אף אחד לא יודע, אין לו דבר שסותם אותו. לכן תקריב אותו בצפון, למה? כי הוא בא לחפר על דברים שנעשים בצפינות, הוא נעשה בחיסיון, זו המחשבה של האדם. אז לכן זה אתה מקריב אותו בצפון. במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת. למה? כי אחרי שאתה כבר מגיע לחטאת, סימן שקודם כבר היה לך צפון, קודם היה לך מחשבה של צפון, ממילא אתה צריך להקריב את שניהם באותו מקום. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, למדנו כאן יסוד נפלא, והיסוד הנפלא הזה אנחנו בעזרת השם רוצים לחבר אותו אל פרשת שבוע הבא. בעזרת השם שבוע הבא, שם נאמר בפסוק, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת. מה זה מתחבר לנו אל שבת הגדול? אני אתחיל בעזרת השם רק לפתוח את הנושא. בליל הסדר, כשהאדם חוזר מבית הכנסת ועושה קידוש, אחרי שהוא אוכל חתיכת כרפס, הוא לוקח חצי מהמצה האמצעית, אחרי שהוא שבר אותה לשניים, בדחילו ורחימו, ואת החתיכה הגדולה הוא שם לאפיקומן. לאפיקומן הזה קוראים בשם צפון. הצפון הזה של ליל הסדר קשור אל העניין שאנחנו עכשיו עוסקים בו. במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת בצד צפון. וזה העבודה של ליל הסדר, לדעת איך אנחנו מסתדרים עם הצפון הזה. ולכן זאת הסיבה, צריך לדעת, שהמחשבה זה הדבר המרכזי שאדם צריך לעבוד עליו. ואחד מגדולי האדמו"רים, רבי ישראל מצ'ורטקוב, אמר בשעה שהלך להדליק את האש כדי לשרוף את החמץ, אמר האדמו"ר רבי ישראל מצ'ורטקוב, כתוב בחז"ל שאין ביעור חמץ אלא בשריפה. והחמץ רומז ליצר הרע, והאש רומזת לתורה, שנאמר עלו כל דברי כאש. ואין ביעור היצר אלא בה, בראתי יצר הרע, בראתי תורת אבלים. וככל שהתורה תהיה באדם יותר אש, ותמלא יותר את חדרי ליבו, כך היא תשרוף את כל הרע. אומר על כך דבר נוסף, אמנם מדין תורה די בביטול בלב, ודעת חכמים די אם יפורר ויזרה לרוח. אבל לדעת רבי יהודה אין ביורו אלא בשריפה, והמנהג לשורפו. אפשר, אומר הרב ישראל מצ'ורטקוב, להילחם במחשבות. אפשר להתעלם מן המחשבות. אפשר לפזר אותם על פני הרוח. אבל עדיף שהאש תוקד בך, שהאש של התורה תלהט בך. איך כותב הרמב״ם? אין מחשבת עריות באה לאדם אלא בלב הפנוי מן החוכמה. אחד שהראש שלו תפוס, הוא לא עסוק בכלום. הוא לא עסוק בכלום. למה? הראש שלו עסוק בדברי תורה, אין לו זמן לחשוב בשום מחשבות אחרות. אני רוצה להביא לכם רעיון אחרון בעזרת השם בסייעתא דשמיא. היה מנהג אצל האדמו"ר רבי יחזקאל מקוזמיר, כך קראתי, שהיה לו מנהג שמי שהיה בא להתארח אצלו בשבת, מי שבא להתארח אצלו משבת, היה חייב להישאר למוצאי שבת. אין דבר כזה מוצאי שבת לנסוע. הגיע אדם אחד שהיה בדרך ליריד, היה חסיד של רבי חזקאל מקוזמיר, הוא אמר, הוא יבוא לשבת, מוצאי שבת, הוא לא יחכה לשלום. כולם כבר באים שמוצאי שבת, יום ראשון, נגיד לו שלום. הוא יברח מיד מוצאי שבת, כי יום ראשון מתחיל יריד.
יום שישי בבוקר עוברים כולם, כל אלה שהגיעו לשבת, עוברים לפני האדמור, להגיד לו שלום עליכם אחרי התפילה. אומר לו האדמור, בויחם לשולם, צייסכם לשולם. כך אומר לו האדמור. אומר לו, רבי, לא, אני לא נוסע. אני פה בשבת. אומר לו, רבי, אתה לא פה בשבת. הוא נבעל, אומר, מי יודע, אולי הרבי רואה שלוקחים אותו כבר לחצר מוות או משהו. רבי, אני פה בשבת, אל תדאג, אני לא בורח. אומר, חוסי תיירה, אתה לא פה בשבת. אומר, רבי, אני אומר לך בשבת. אתה לא, בשבת. ביקוח רבי וחסיד. החליט החסיד שכנראה שהרבי עלה זה שהוא מתכוון לברוח מוצאי שבת. אין לברוח, אצל הרבי, שבת יוצאת ביום ראשון. אני אומר, אתה לא פה בשבת, אם אתה בורח. אמר לו, רבי, אגיד לך את האמת. אני באתי, אבל חשבתי מוצאי שבת. אם הרבי כל כך מקפיד, אני אשאר. אומר לו, לא, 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 זה העניין. אני יודע מה באת, אתה בדרך ליריד. אמר, אתה יריד, מה, תקעה ביום ראשון, תצא לך נשמה, תעשה שלושת רבי דרך. תכנה ישראל וחזקן מקומיר, תעשה שבת. יום ראשון אתה מוצאי שבת, תיסע. אומר, תשמע, אתה לא פה בשבת. לא אומר, למה? כי הראש שלך כבר נמצא ביריד מעכשיו. אז הראש שלך ביריד, אתה כבר קונה, אתה כבר מוכר, אתה כבר הלכת, קנית, מכרת, כבר כיססת, כבר כמה כסף עשית, למי אתה מחזיר? אומר, אתה לא פה בשבת, אתה כבר ביריד. תהיה פה, אבל אתה לא פה. למה? כי יש אמרה בשם הבעל שם טוב. איפה שהראש של הבן אדם נמצא, שם הוא נמצא. הוא יכול להיות בגוף שלו, יכול להיות פה, אבל הראש שלו, נכון? לא ככה. אדם נמצא בבית הכנסת באמצע 18, באמצע הוא בבנק דיסקונט, נכון? זאת אומרת, למה? הראש שלו בבנק דיסקונט, הוא לא בא, הוא מתנדנד, הכל בסדר גמור. אבל הוא נמצא בבנק, הוא אומר, רגע, נמשוך את זה, נעשה פקם, נשים מחירה, נשים לימית. הוא כל הזמן שם, באמצע הברכה של מברך עלינו, השם לוקח את השנה הזאת, אומר, אני אתן פה לימית, כאן אני אמשוך. הוא נמצא בעניין, הוא ברוך השם. אז הוא לא נמצא, איפה הוא נמצא? הוא נמצא בבנק, הוא יושב פה על הסטנדר, עושה ככה, הכל בסדר גמור. ושאל אותו איפה הוא היה? בסניף, ברוך השם, הכל בסדר גמור. אבל איפה שהראש של הבן אדם נמצא, שם הוא נמצא. אמר לו האדמור, אני אספר לך סיפור. היה רב אחד בעיר אחת, הגיע בן אדם אחד, דפק בדלת, אומר, כבוד הרב, אני רוצה להזמין דחוף דין תורה. מה קרה, אבא לי? מה דין תורה? מה הפאניקה? אומר, רבי, יש אחד בעיר הזאת, הולך אחריי איפה שאני הולך. איפה שאני נכנס הוא אחריי, אני יוצא הוא שוב פעם אחריי. אני הולך לרחוב הוא אחריי, נכנס לבית הוא אחריי. קרצייה כזאת לא ראיתי עוד. פשוט מתעלק עליי, אני רוצה שהרבי, הרב, אני קורא לו לדין תורה, והרב ידבר איתו. ודאי, זה דבר היום ונורא. מי זה? מי זה הבן אדם הזה? פה בעיר שלנו? אומר לו, כבוד הרב, זה הירח. הירח, איפה שאני הולך, הולכת אחריי. נכנס, יוצא מהבית הוא אחריי, הלכתי בכנסת הוא אחריי, אני יוצא, הוא מחכה לי. כל הזמן, מסתכל הוא אחריי. כל הזמן! הרב, אני לא יכול לעשות את זה. דבר איתו, אני רוצה לתבוע אותו לדין תורה. אמר לו הרב, תשמע, הכל בסדר גמור, צריך לזמן גם אותו לדין תורה. אסור לשמוע רק צד אחד, דבר איתו גם כן, טוב. אמר כבוד הרב, מתי אתה מזמן אותו? אומר, הלילה. בעזרת השם, הלילה, אני אזמן אותו, תבוא מחר, אחי, סבא. טוב, בסדר גמור, מורד בבוקר, 8 בבוקר הוא מופיע, אמרנו הרב הוא היה, הוא אומר, כן. נו, מה הוא אומר? אומר הרב, הוא אומר שאתה התחלת. אתה התחלת? הוא אומר, אתה כל מה מסתכל עליו. כך הוא אומר. נו, אז מה עושים, הוא שואל אותו? הוא אומר, אז דיברתי איתו. הוא אומר, הוא מוכן להפסיק להסתכל עליך, בתנאי שאתה מפסיק להסתכל עליו. סידרנו בינינו, אומר, סידרנו, אתה מפסיק להסתכל, אבל להסתכל עליך, הכל בסדר גמור. יופי, אבל אמר לרב, תדע לך, הסכם זה הסכם. ברגע אמר לי הירח, שאתה פעם אחת מסתכל עליו, הוא מתחיל להסתכל עליך. תדע, זה סגור. פירוש הדבר, אם בן אדם חושב כל הזמן, תפסיק לחשוב, תפסיק לחשוב שהירח הולך, אז מה? תפסיק לחשוב על זה, אז זה לא יהיה. אלא מה? הירח כל מה לא הולך, תפסיק להסתכל עליו, תפסיק לחשוב עליו. אלא מה? כשאדם חושב כל הזמן, אז הוא נמצא בעניין. מסופר סיפור, אני לא יודע, סיפור עם. היה בן אדם אחד, היה לו זקן ארוך. מה זה ארוך? עד כזה ארוך, גדול גדול. אחד שאל אותו, תגיד, שאתה יושן בלילה, הזקן מעל השמיכה או מתחת לשמיכה? אז תגיד. הוא אומר, וואלה, שמע, אני כבר חי 60 שנה, פעם לא חשבתי אם זה מלמעלה או מלמטה. טוב, אז הוא אומר, תגיד לי מחר מה היה. הוא בא לבחורת, הוא אומר, נו, מה היה? הוא אומר, האמת היא, לא נרדמתי כל הלילה. לא ידעתי, בואו דבר. איפה שהמוח של הבן אדם נמצא, שם הוא נמצא. לכן מלמדים אותנו רבותינו, דע לך, שהפרשה הזאת מתחילה בפרשת העולה, ללמד אותך עד כמה המחשבה של האדם פועלת. המחשבה של האדם, במקום שהמחשבה שלו נמצאת, שם הוא נמצא. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לראות בבניין הבית השלישי במהרה בימינו, אמן ואמן.